צהריים טובים, מאזינים יקרים, אתם על כל הכינרת, 106 FM. איתכם בשידור, אני אדם לוי, ואנחנו בפינתנו 106 מהריח, עם אמנים מובילים מכל הארץ, שיבואו לספר קצת על עצמם, לשתף במוזיקה שלהם, ולעשות איתנו הרבה כיף באולפן. והיום איתי בשידור, הגיע אלינו מהקריות, אבי טוויטו, זמר מוכשר. מה נשמע, אבי? ברוך השם, תודה רבה, הכל טוב. לאבי יש רפרטואר של מוזיקה ממש מעניינת, אני יצא לי להזין אליה קצת, ממש אתמול. הוא בדרך עם אלבום חדש, הולך לצאת בחודשים הקרובים, וחתום תחת היט רקורד שהביאו אותו לפה. אבי, בוא למאזינים שלא מכירים אותך ואני בטוח שעוד יכירו, בוא תספר קצת על עצמך, מי אתה, הדרך שעברת והמוזיקה שלך. אז אני מקריית ים, לכל מי שבטח שואל את עצמו מאיזה קריות, כי קריות זה דבר גדול. אני לא צעיר, אני כבר בן 50, ואני עובד עם התחום של המוזיקה המון שנים, נטשתי להרבה זמן, סליחה. ובעצם עכשיו אני לקראת לידתו של האלבום שלי, שאנחנו קוראים לו אוהב ואוהב עד עולם. הקשת המוזיקלית שלי היא מאוד גדולה, אבל כל השירים הם נוגעים בחומרים מאוד אישיים, ואני מגלה שהם נוגעים בהרבה אנשים מן הסתם. קודם כל, אני בטוח שבנפש אתה צעיר מאוד. נתחיל בזה. השירים הם, איך הפקת אותם בעצם? מי על המוזיקה, מי על המילים, על השירה? בוא תספר לנו קצת. בעצם, האלבום יש לו מעבד מוזיקלי אחד, שקוראים לו שמעון גפני. אני הגעתי אליו בדרך לא דרך, וגיליתי שבעצם הוא בדיוק האיש שיישם את כל מה שאני רוצה. והתחלנו לעבוד פר שיר, וכל שיר לבד, בלי תלות אחד בשני, כך שכל שיר יש לו חיים משל עצמו. ואת השירים יש כל מיני, יש לי כל מיני כותבים, יש לי תלמידה לשעבר, שהייתה תלמידה שלי שלימדת אותה במסגרת המועדון השכונתי לשיר, להופיע, והיא בעצמה יוצרת וזמרת. והיא כתבה לי איזה 4 או 5 שירים באלבום. יש לי שיר שבחור ערבי כתב לי 2 טקסטים, יש שירים שאני כתבתי, יש לחנים שאני הלחנתי, ויש לחנים שהמעבד המוזיקלי הלחין עבורי, או השלים את זה עבורי, או שביחד הלחנו את השירים, וככה נולדו השירים. בוא נשמע איזה שיר אחד שהבאת. נתחיל עם השיר האיש ממול, שאמרת לי כבר שאתה רוצה שנשמע. בוא תספר קצת למאזינים על השיר הזה ועל התהליכי ההפקה שלו. האיש שממול זה אחד השירים המיוחדים באלבום. הוא בעצם ממצא את מי זה אבי. מי שרוצה להדליק ספוט על אבי, זה השיר. על מה השיר מדבר בעצם? על הנתינה, על ההקשבה, על האיכות, שהיום אין טקסטים כאלו, פשוט אין. אבל זה מי שאני, שאני הייתי יותר צעיר, הרבה יותר צעיר גם ממך אדם, אז אני ראיתי את הילדים שהם ברחובות אצלנו, הילדים שאנחנו באזור שונת מצוקה, לא היה להורים כסף, לא לחוגים ולא לשום דבר, ואספתי אותם לתוך המועדון השכונתי ולימדתי אותם, והייתי צריך להקשיב לילדים שהם במצוקה, שההורים שלהם ככה וככה וכל דבר, והם היו צריכים את האוזן הקשבת, האוזן שתשמע אותם, וזה לא רק עם הילדים, זה עם השכנים, עם החברים, וגיליתי שבעצם זה משהו מיוחד, כי הרבה אנשים כל הזמן עוברים דרך מישהו וכאילו שקוף. והיום זה הנכים, הסקנים, וכל אחד, אנשים שקופים, אף אחד לא מקשיב למצוקות שלהם. נכון, הם זקוקים לכסף, וגם זקוקים למישהו שיבקר אותם, שמישהו שיראה אותם ממטר, בוא נקרא לזה ככה. וזה השיר, האיש שממול. אוקיי, אז בוא נקשיב לשיר האיש שממול, ונראה מי זה אבי בעצם. ונמשיך לשמוע על הפועל, על פועליו. תנסה לחשוב רק לרגע על זה שעומד מולך, להבין אותו, להקשיב לו, להושיט לו את ידך, תעזור לו לגדול, שיאמין שהוא יכול. היום הוא זקוק לעזרתך, ומחר הוא יציל אותך. מיליוני אנשים, ומכולם אתה
דווקא שניים נפגשים, אז הושט לו יד שלא ימעד, אל תשאיר אותו לבד. מיליוני אנשים שיהיו רגישים, אז יהיה טוב, אז יהיה טוב. תנסה לעצור רק לרגע ולהביט במי שמולך, המטרה שמקדשת לפעמים היא גם קוטשת, אהבה תחינם שוברת, אפשר גם אחרת, שמישהו יעזור לך לגדול, שתאמין שאתה יכול ולא תפחד, הוא לא ייתן לך ליפול. מיליוני אנשים ומכולם דווקא שניים נפגשים, אז הושט לו יד שלא ימעד, אל תשאיר אותו לבד. מיליוני אנשים שיהיו רגישים, אז יהיה טוב, אז יהיה טוב. מיליוני אנשים ומכולם דווקא שניים נפגשים, אז הושט לו יד שלא ימעד, אל תשאיר אותו לבד. מיליוני אנשים שיהיו רגישים, אז יהיה טוב, אז יהיה טוב, יהיה טוב. בטוח שיהיה טוב. אבי, בוא, שיר מדהים קודם כל, ובוא תספר קצת על הנפשות הפועלות מאחוריו. אז אני רוצה פה להלל את הכותבת שלי שלנו סוויסה, ככה זה השם שלה, שהיא כתבה עבורי 4 או 5 שירים באלבום, והלחן של המעבד שמעון גפני, שהוא גם הלחין וגם איבד וגם ליווה אותי קולית, ואני פשוט מודה להם, זו הזדמנות נהדרת. נפלא, אז אני גם יודע להם. כן, אם כבר אנחנו זה. עכשיו אתה, לפני השיר סיפרת על המועדון השכונתי שלכם בקריית ים, ושהיה לך בעצם, עזרת לכל מיני ילדים במצוקה, ואנשים במקומות לא פשוטים בחיים. אני, אם הבנתי נכון, בעזרת מוזיקה, אני ממש ארצה, ואני בטוח שגם מאזינים ירצו לשמוע קצת על הפועל הזה. אז בעצם בגיל 15-16 אני באתי מקריית ים, משכונת מצוקה שקוראים לה אגש. לימים החלפנו לה את השם ל-12 השבטים, ולימים השכנים קראו לה גטו אגש, כי זה לא השתנה, אמנם החליפו שם, אבל זה נהיה גטו. זאת אומרת, אנשים לא יכלו לצאת משם ולהתפתח, לא כלכלית, לא רוחנית, ולא בשום צורה. והילדים, היינו שכונה מצד אחד מאוד מגובשים בתור ילדים, שיחקנו עם אבנים, שיחקנו עם מקלות, לא עם משחקים אמיתיים, אבל היינו הכי מאושרים. אבל קצת שהתבגרתי, ראיתי ילדים חדשים שבאים לשכונה, והם ברחובות, נטושים. אין להם מה לעשות. היה פעם רק ערוץ אחד. ולפעמים גם ההורים, גם את זה לא היה להם. אז הילדים היו ברחובות. והקמנו מועדון שכונתי באגש, קראנו לו מועדון 12 השבטים. ועשינו להם פעולות של משחקים. אבל ראיתי את הילדים, בכל זאת, ברחוב עדיין, כאילו המועדון נותן להם איזשהו טיפול של איזה שעה, שעתיים ביום, אבל הילדים ברחוב, וחשבתי איך אני יכול לעזור להם, ועשינו בעצם תחרות שירים בחנוכה, מן פסטיבל, כמה שאפשר לקרוא לזה פסטיבל, ובהתחלה העינות הייתה מאוד התביישו, והיינו איזה 5, אני, אחד החברים המוזיקליים שלי, ועוד איזה 2-3, ויחסית היינו אפילו בוגרים, גם לא ילדים, אבל הדבר הזה זה היה רגע מכונן,
כי מלא ילדים פתאום אמרו לי, מיד אחרי הדבר הזה, אני רוצה להיות בפעם הבאה. אז כבר בעצם בנו את הפעם הבאה. לא היה תוכנית, היום יהיה ובשנה הבאה יהיה עוד פעם. אז כבר נבנה הפעם הבאה בתום המופע הזה. פתאום היה היענות. והתחלתי להיכנס אליהם, כמעט שהפעם נעשה את זה קצת יותר מקצועי, נכין אותם לדבר הזה, לא מהרגע לרגע, תוך יומיים ישירו. והתחלנו להיכנס את הילדים, וזה התחילו להגיע לי מסביב השכונה, עוד ילדים ועוד ילדים, מעגלים נפתחו. וככה בעצם התחלתי להיכנס ילדים. ואפילו, דרך אגב, לא רק מוזיקלית, גם אפילו שורי עזר. נגענו גם בנושא של שורי עזר, ילדים שהם היו חלשים לימודית, גם בזה טיפלנו. מה בעצם, אוקיי, אז היה לכם שם עזרה בעצם בלימודים, שיעורי בית וכאלה, ומה הייתם עושים שם מבחינה מוזיקלית? אז אנחנו בעצם הקמנו להקה שכונתית, שהמתנס היה אמור בעצם לתמוך בה, אבל המתנס החליט שהוא לא תומך בה, אם הוא צריך לתת כסף אז הוא מוותר על הרעיון. אז אני גייסתי שתי חברים מהשכונה, אחד היה מנגן בגיטרה חשמלית, ואחד היה מנגן בגיטרה בס. בעצם יצרנו פלייבקים ביתיים עבור הילדים, כי לא היה מקורות מימון. ההורים, אני גייסתי מהם, אף על פי שלא היה להם כסף, ליווש לילדים, שאני הצבתי, הייתי צריך לעשות המון המון פעולות, הצבתי להם איך ייראה, גילינו שש מההורים, זה שתיים שיודעות לתפור, ציירנו, קנינו את הבדים המסוימים, וככה נתפרו לילדים הבגדים. עכשיו, בחרנו שירים מאוד מסוימים, והתחלנו להופיע בכל מיני אירועים שכונתיים, ואירועים של המתנס והעירייה, כנ"ל גם ימי עצמאות. והילדים למדו שירה וריקוד, והעמדה על הבמה, איך עומדים, איך מציגים שיר, והם הוקלטו בחלק מהשירים באולפני כוכב נולד, הישנים, לא היום שמדברים על זה. על איזה שנים אתה מדבר בעצם? אנחנו מדברים על שנת 84 עד 89. זה היה התקופה, ומשם בעצם אני גיליתי את אחד הזמרות שקוראים לשלי שלנו סביסה, שהיא גם יוצרת, גם זמרת, וגם כתבה לי 4-5 שירים. אני טיפחתי אותה, היא אפילו הופיעה איתי תקופה מסוימת בשנת 89, ואחר כך אני נטשתי בעצם להקמת משפחה. אני ב-89 נולדתי, ואיפה שלי נמצאת היום? כן, יופי, זה כיף לשמוע. אוקיי, אז הבנתי שהשיר הבא שנשמע קשור לילדות הזאת שלך בעצם. לא הילדות שלך, לילדות שלהם. השיר הבא בעצם, הדבר החמוד בו, אני הזמנתי אותו משלי, שיר שאבא שלי נפטר. וביקשתי ממנה, אני רוצה שיהיה לי שיר על אבא, שיר שלי. היא כתבה לי שיר, ולא יכולתי לשיר אותו. היא בחרה את כל הטקסט, היא הכירה אותי טוב, כי אנחנו, כמו שאתה כבר הבנת, אנחנו הרבה שנים מכירים, והתחילה לספר בתחילת השיר עליי, והבית השני היה על אבא שלי, והטקסט היה כי הרוב שלי גרושים, אז היא כתבה, כשאימא עזבה אז נשברת מילה אחת, אפילו לא יכולתי לשיר את זה, כאילו להכיל את אנשים בכל האינפורמציה הפרטית האובר שלי. 5 שנים ביקשתי ממנה לתקן את הטקסט, אני לא יכול לא לשיר את זה, ולא יודע כאילו לפחות נושאים עם הטקסט, לא יודע מאיזה סיבה, היא לא נגעה בטקסט. ואחרי 5 שנים אמרתי, אוקיי, אבי, אתה חייב לטפל בזה. והתחלתי לחשוב, לאיפה אני נוסע עם השיר הזה? והתחבר לי השיר לשיר מולדת, אז בבית הספר על הקיר תמונה, כי השיר מתחיל, הילד שהייתי מביט במראה, אומר, תמצא את הטוב בכל הרע. המון רעיה סביבנו. זאת אומרת, לראות המון מצוקה, המון, גם את הילדים, גם הבית שאנחנו היינו, כל הדבר הזה. והשיר הזה בעצם, סיכם לי את כל הילדות, את כל המצוקה שלי, שהייתה גם סביבי, והיה אחד לאחד בתוך המשפחות. והשיר הילד, זה השיר הזה. מדהים ומרגש. בואו נשמע את השיר הזה, ונבין על מה אתה מדבר. הילד שהייתי אז מביט בי במראה אומר תמצא את הטוב במה שקורה ובמה שכבר קרה הייתי ילד, רק ילד בעולם שמאמין באהבה ורוצה גם שמאמין באהבה ו
ורוצה גם. הנער שהייתי אז מביט לי במראה, אומר תראה התגברת, זה עבר, זה לא נורא. הייתי נער, רק נער בעולם שנלחם על אהבה ורוצה גם, שנלחם על אהבה ורוצה גם. הילד, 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 כך הוא מסתכל. הילד, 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 הגבר שאני היום מבידי במראה, בוחן אותי היטב שמצאתי את הטוב בכל הרע. אני עצמי אבא ויש לי ילד בעולם שמאמין באהבה ורוצה גם, שמאמין באהבה ורוצה גם. הילד, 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 כך הוא מסתכל. הילד, הילד, הילד. אהבה ללא מילים, נחלתם של אנשים שלא קיבלו אהבה בעולם, ולכן כדאי שנאהב אותם. הילד, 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 שמאמין באהבה ורוצה גם. וואו, יפה. אבי, שומעים שמי שכתב את השיר הזה לא כתב אותו סתם, בוא נגיד, ויש פה ממש לב שנשפך על נייר. בוא תספר למאזינים, למי שגם מצטרף אלינו עכשיו, את הרקע לשיר הזה. אז בעצם השיר נכתב עליי, חלקו על ידי היוצרת שלי שלנו סוויסה, וחלקו אני הוספתי את אחד הבתים והלחן, ואת הלחן הלחין המעבד המוזיקלי שמעון גפני ואני. בעצם זה לחן משותף והעיבוד של שמעון גפני. זה השיר. אני רואה שרוב השירים שלך נוטים להיות שקטים, מרגשים, ללטף את המקומות הנכונים, כמו שאומרים. זה קו שאתה הולך איתו תמיד? לא, ממש לא. הקו שלי זה קו של הקשת המוזיקלית, משם אני בא, משם אני שאוב. כל דבר לאיפה שהוא מושך אותי, שם אני נמצא. אם זה ימשוך אותי לכיוון המוזיקה המשמחת, הדנס, גם יכול להיות אפיון מזרחי, אני אהיה שם. זה לאיפה שזה ייקח אותי. אני איש שזורם עם, עם הלב, בוא נקרא לזה ככה. אוקיי, אז אולי בוא נשמע איזשהו שיר שלך שקצת יוצא מהקו ששמענו עד עכשיו. אני רוצה לשמוע אותך יותר בחוץ, יותר מפולפל קצת, מה אתה אומר? מתאים, אז בוא נלך על השיר, החלום של נשבר. נשבור מוסכמות. אוקיי, okay. יש לך איזה כמה מילים להגיד על השיר לפני? 106 FM, רדיו כל הכינרת, איתנו באולפן אבי טוויטו במסגרת תוכניתנו 106 מערך, זמר מדהים ומרגש, ועכשיו נשמע עוד שיר מדהים שלו בשם החלום, החלום שנשבר. Oh,
כל הימים שרק אהבנו יד ביד תמיד אחזנו ובלילות אני חולם שזה לא ייעלם כל הסודות שלא סיפרת לי כמה תפילות שהתפללתי שתתני לי עוד סימן ותשאירי לנו עוד זמן קורא לך לעולם לא ייגמר שביחד נשאר האם את שומעת קול קול קורא לך מתוך החלום החלום היה שלא סיפרת לי הרבה שקרים שלא ידעתי איך נעלמת לך כך פתאום ונשארתי לחלום כל הלילות שרק בכיתי ורק אותה תמיד רציתי שתושיטי לי את היד ולא ניפרד אותה לעולם לא יחד נשאר האם את שומעת קול קול קורא לך מתוך החלום החלום היה נורא תחזרי במהרה האם את שומעת קול קול קורא כל הימים שרק אהבנו יד ביד תמיד אחזנו ובלילות אני חולם שזה לא ייעלם שבאמת כולנו נגשים חלומות כמו שאומרים אבי תספר לנו קצת על השיר טוב אז אני כתבתי את השיר והלחנתי אותו, את העיבוד עשה שמעון גפני, והשיר אני כתבתי אותו בעצם על ההורים שלי, על האהבה גדולה שהתפרקה לה באמצע החיים, והם לא חיו יותר ביחד, זאת אומרת כל אחד יצא למסע אחר בחיים, אבל לפני שהם סגרו את העיניים כל אחד בנפרד אמר לי, אבא שלי אמר שאמא שלי הייתה אהבת חייו והייתה כל עולמו, ואמא שלי אמר לפני שהיא סגרה את העיניים, שאבא שלי היה אהבת חייה, ולא משנה כל האנשים שהיו מסביב, הוא האחד שהיא אהבה, לא כל ימי חייה עד רגע, אבל לא חיו ביחד. זה היה מאוד כואב, אבל זה המצב. יפה, מרגש. אני מקווה שאנחנו והמאזינים שלנו ילמדו מזה כמה שיותר ויעמיקו לליבם. בוא נשמע עוד איזה שיר שלך, אבי, שהמאזינים יכירו אותך יותר לעומק גם. יותר משהכרנו כבר אפילו עד עכשיו. אתה יודע מה, הקלטתי מהרגע לרגע, בוא נתפרע. נלך על הכניסה אסורה. זה שיר שכתב לי אותו בחור ערבי בשם אקרם עבד, והלחן הוא לחן שלי, ואני קורא לו כספחור. זה בעצם לכל האבות שמזכירים אותם רק באופציה, אבא תקנה לי, אבא תביא לי, אבל אף אחד לא שואל אותם, אבא מה שלומך, איך אתה, איך עבר עליך היום? רק אבא חסר לי, אבא תקנה לי, וכמובן שאני קצת גם מעביר את זה אולי מהזווית שלי, על הנשים האלו ששולחות את הילדים, תגיד לאבא שיקנה לך, אבל לא תשאל את אבא מה העניינים, מה נשמע, אלא רק מתי שהוא צריך שזה יקרה. והשיר הזה בא בתוך איזה אמוציות פנימיות וכעסים, והסגנון הוא קצת סגנון רוק. אז אמרנו בוא נשנה פאזה, אז הנה הפאזה מגיעה. כמה שיותר. אני מאמין בלשנות כמה שיותר ובלבדוק כמה שיותר מקומות בעצמך, ז'אנרים, סגנונות, סולמות, לא משנה. גיוון הוא מבורך. אז בוא נשמע את השיר, איך קראו לו שוב? הכניסה אסורה. הכניסה אסורה.
את יכולה לחפש הרבה באמצע הסרט. את יכולה לחפש הרבה באמצע הדרך. את תמצאי את כל, את כל מה שבא לך. את תמצאי את הכל, כל מה שבא לך. את יכולה לטפור כמה שבא לך. את יכולה לטפור כמה שבא לך. את יכולה לדרוש את כל מה שבא לך. את יכולה לדרוש ממני שבא לך. אולי זרוקה בצדים, אולי רחוקה, אולי חולמת. אולי אהבה ישנה, ואולי בתמונה תקועה או אילמת. את תנסי לשכנע אותי, זה עמוד, זה נשכח. הכוונה ברורה, יחסה אסורה, אסורה. לשכוח מכל או ממי שבא לך. את יכולה לשכוח הכל או ממי שבא לך. את יכולה להמשיך עד הסוף, עד הסוף. את יכולה להמשיך עד הסוף, עד הסוף. בצדים, אולי רחוקה, אולי חולמת. אולי אהבה ישנה, ואולי בתמונה קרועה או אילמת. אל תנסי לשכנע אותי, זה עבור, זה נשכח. הכוונה ברורה, והכניסה אסורה. אשקר אם אגיד לך שעדיין מאוהב בך. אשקר אם אגיד לך ששכחתי ממך. תגיד אם יש מקום שנשב בו ביחד. יש מיטה שנשכב עליה עם הפחד. יש ימים שנזכר בהם לעצור, לחשוב כמה שניות, דקות, שעות. אולי זרוקה בצדים, אולי רחוקה, אולי חולמת. אולי אהבה ישנה, ואולי בתמונה קרועה או אילמת. אל תנסי לשכנע אותי, זה עבור, זה נשכח. אולי רחוקה, אולי חולמת. אולי אהבה ישנה, ואולי בתמונה קרועה או אילמת. אל תנסי לשכנע אותי, זה עבור, זה נשכח. הכוונה ברורה, והכניסה אסורה. מהמם, מהמם. אני ואבי קשקשנו פה קצת בזמן ששמעתם את השיר, ובהרבה מהרעיון הזה הוא דיבר על הילדים, על הילדים שהוא עזר להם בשכונה, על הילד שהוא היה בשכונה, והפעם החלטתי עם אבי שאנחנו נדבר על ההמשכיות שלו בעצם. על הילדים שלי. השיר הבא שאנחנו נשמע, קוראים לו ילד שלי. היפה בדבר, זה שיר שהכותבת הייתה, התארחה אצלי, ושמעה שיחה ביני ובין הבן שלי. חזרה הביתה וכתבה שיר. לא ידעת על קיומו של השיר.
היינו אמורים אני והיא להרים פרויקט אחרי כמה חודשים, ואמרתי, אתה יודע שאני כתבתי שיר עליך ועל הבן שלך? אמרתי, לא, איך אני אמור לדעת אם לא סיפרת לי? אם היא מוציאה את המחברת שלה, איך שקראתי את השיר, אמרתי, תביא לי אותו במקום, עם זה אני עושה משהו. והשיר מתאר על מערכות יחסים בין אני הורי גרוש, בין אבא לילד, על ההליכה בין הטיפות, בין השלוליות, לא להיות כאן ולא להיות שם, ובכל זאת להעביר את מה שאתה רוצה, להעביר את המסרים וכל הדברים האלו. וילד שלי, אני גיליתי, אחרי שהקלטתי אותו, תמיד הייתי נותן לקבוצת מבחן שישמעו את השירים, ואז היו אומרים לכל אחד את דעתו. ואחד הידידות שלי, היא בעצם גם חד-הורית, ואז היא חוזרת אליי בוכה באחד הפעמים, והיא אומרת לי, מתי הספקת לכתוב עליי את השיר? אמרתי, לא חמודה השיר נכתב עליי ועל הבן שלי ולפני כמה שנים. אמרתי לה, ומה, איך זה קשור אלייך? היא סיפרה לי את המקרה של הפרטני, שלי זה מאוד נגע, אבל זה היה גם רגע מכונן, רגע, אני לא היחידי שסובל מבעיות התבגרויות, וזה השיר, ילד שלי. סיפרת לי גם קצת על המבנה של השיר וההתלבטויות שהיו לך באיך לעשות אותו בעצם. ברור, השיר והטקסט מושך למקום השקט, למקום הרך של ההורה שמלטף את הילד, כאילו הוא אומר לו, תשמע, יהיה בסדר והכל. אבל לא תמיד במקום הזה. לפעמים הילדים מוצאים איתנו אמוציות, וזה בא בצורה אחרת. ואני החלטתי באולפן, זו הייתה החלטה שלי, לא של המעבד, להתחיל בצורה שקטה, ולחזור על הכל מההתחלה, בצורה קצת אמוציונלית. והרבה אנשים לא אהבו את זה, אבל אני חושב, אני לכם האמוציות שלי, איך שאני הרגשתי את השיר, איך שאני הרגשתי את הטקסט, איך שאני הרגשתי את הילד שלי. וכך אני חושב שאני אוהב את זה יותר. מדהים. אז בוא נשמע את השיר, הילד שלי. הילד שלי. ילד שלי. ילד שלי. נכון. כי היה הילד, לפני עכשיו זה ילד שלי. של אבי טוויטו שמתארח אצלנו פה ברדיו קול כינרת 106 FM. זה נכון, אתה כועס את הכל, אתה הורס הגשר שבנינו, הטוב שכבר ראינו. זה נכון, אתה כועס את הכל, אתה הורס הגשר שבנינו, הטוב שכבר ראינו. בוא חיים שלי, מי אבא ובן שהופכים את הלא לכן. בלילות בגללך, בגללי, לילות וימים בלי שינה ודאגה, וזה מכה כמו גלים, כמו גלים. אתה מתבגר ואת הכל בגבורה עובר, נוגע ומנסה, רואה ומגלה. בוא חיים שלי, תקבל ותבין מה שאבא נותן לך מניסיון חיים. שלי, אתה זה אני, אני בוכה בלילות בגללך, בגללי, לילות וימים בלי שינה ודאגה, וזה מכה כמו גלים, כמו גלים.
ועתיד לפנינו, נכניס אהבה בחיינו, נשכח את כל מה שקרה ונזכיר בו חיים שלי. אתה עוד תראה ילד שלי, אתה ואני. אני בוכה בלילות בגללך, בגללי, לילות וימים בלי שינה ודאגה, וזה מכה כמו גלים, כמו גלים. גלים, גלים. ילד שלי, אבי טוויטו, בוא תספר לנו עוד על השיר הזה. השיר הזה הוא מאוד קשה לי, אבל כבר עברנו שלב ההתבגרות של הילד, אבל מהניסיון שאני ראיתי עם הילדים, שהיום נוגעים, מנסים, רוצים לגעת בסמים, בשתייה חריפה, מאבדים את עצמם לדעת, ולפעמים זה לא בא מהבית, אבל הלחץ החברתי עושה את שלו, ונראה להם הכי נכון או הכי צריך לקרות, שהוא חייב לנסות, ולא להיות שונה מכולם, כי אחרת הוא מה זה ווירד. אז השיר הזה אני אומר לו, תשמע, תהיה מי שאתה, אתה מספיק טוב, אתה מספיק חזק, אתה לא צריך את כל החרא מסביב, שיחה על הביטוי, פשוט תהיה מי שאתה. לא, כולנו נהיה מי שאנחנו, ולא נהיה עוד חלק שעובר במפעל, בפס ייצור, ושכל אחד ימצא בתוכו את המקום האמיתי שלו, ואיך הוא מתבטא בעולם הזה. ואני ואבי דיברנו קצת במהלך ששמעתם את השיר, ואמרנו שעד עכשיו דיברנו קצת על ילדות ועל חוויות חיים, ובואו ניקח עוד איזשהו קו חדש בחיים של אבי, שחלקנו לא זוכרים וחלקנו לא זוכרים בכלל, או לא נולדנו אז אפילו. אז אנחנו נדבר על קו חדש, גרסת מלחמה. כן, כמו שאתם שומעים, גרסת מלחמה. השיר בעצם שוכתב בשנת 2007 במלחמת לבנון השנייה. הקטע של השיר שהוא נכתב עבורי בשנת 85, שיר פשוט, שיר תמים, של בחור מאוד צעיר, שהוא חבר שלי, שהוא עזר לי מאוד עם הילדים. ואני חייב להגיד לכם את הטקסט של הבית הראשון לפחות. בוקר של קיץ, חם כמו תמיד, יושב במרפסת, כותב לי שירים, על סתם יום של חול, על סתם יום על סתם יום בהיר, על יום שכולנו בו נהנים. סתם, טקסט. ככה הוא נולד, טקסט שלא אומר שום דבר. ושהתחבר למלחמת לבנון השנייה, ככה התחילה המלחמה, שאנחנו בבוקר אחד של קיץ, מקבלים אזעקה באמצע שום מקום, וטילים על הראש שלנו. וזה השיר. אנחנו נמשיך את הסיפור שלו, אחרי שנשמע את השיר. מדהים. אז בוא נשמע את קו חדש, קו מלחמה של אבי טוויטו. בוקר של קיץ חם כמו תמיד, יושב במרפסת, כותב לי שירים, על סתם יום של חול, על סתם יום בהיר, על יום שכולנו בו נהנים. האזעקה שנשמעת מחרידה אותי נורא, כולנו בלחץ עד לרגיעה, חדשות שברקע מנבות לי רק רע, פגיעה בבית, פגיעה ישירה. קו חדש בחיים פתאום מאיר לי בפנים, אני יודע שאותך אני לא אפסיק. קו חדש מבפנים נותן לי להיאחז בחיים, במסלול של חופש הנותן לי את האור. עוד שעה במתח, עוד שעה עברה, כאבי הבטן לא עוברים זה נורא, מתקשר לכולם, מברר מה קרה, שכולם בסדר ואיש לא נפגע. חשבתי עליי, איך היה לנו טוב, מקשיב לשירים, לא רואה את הסוף, ברדיו תמיד מרגיעים
את כולם, לא מבין איך השקט נעלם. כף הדש בחיים פתאום מאיר לי בפנים, אני יודע שאותך אני לא אפסיק. כף הדש מבפנים נותן לי להיאחז בחיים, מסלול של חופש הנותן לי את האור. של חופש הנותן לי את האור. כף חדש בחיים פתאום מאיר לי בפנים, אני יודע שאותך אני לא אפסיק. כף חדש מבפנים נותן לי לאחז בחיים, מסלול של חופש הנותן לי את האור. אבי, מה, לא הכנת אותי לכל האזעקות האלה, לצבע אדום, טילים, מה? ספר לנו קצת על השיר הזה עוד. וואו, אז בעצם, ככה גם אותנו לא הכינו לאזעקות בשנת 2007, השיר, קיבלתי אותו לידיי בשנת 84, שיר, כמו שאמרתי, הבית הראשון, ככה הוא התחיל, ובעת ההזקה הראשונה, הדבר הראשון שעלה לי, כי זה היה יום קיצי, חם כמו תמיד, ואני בדרכי לעשות איזושהי פעולה מסוימת, וההזקה תופסת אותי באמצע הדרך, ואני רץ לחפש מחסה. והדבר הראשון שזה עלה לי, אני חייב לכתוב לזה המשך. אבל מצד אחד, לא להגיד שאנחנו מפחדים, מהירי, אלא לחפש את המקום הבטוח שלנו, כי היינו כמו ברווזים במטווח ירי, ורציתי להביא את זה לידי ביטוי בשיר. אז אני מתנצל לכל מי שניבל מצבע אדום ומהזקות, מרגיש קצת שאנחנו קצת בפרומו של לפני, אז אני רוצה לכם, תהיו חזקים, אף אחד לא ישבור אותנו, והקו חדש הוא יהיה קו חדש בחיים, ולא קו חדש של מלחמה. זה מה שאני רוצה להגיד, ואני רוצה להגיד לך תודה רבה, אדם, שבעצם הקלטתי את הוורסיה הזאת המלחמה, אמר לי המעבד, תשמע, את הגרסה הזאת לא ירצו להשמיע ברדיו. אמרתי לו, קודם כל, הגרסה הזאת זה אני, זה אבי, אני לא יכול להיות לחתור למה שאני כתבתי. אז לכן, עכשיו הרגע השמה זה רגע מקונן לשיר, ואני ממש מודה לך, אדם, באמת מודה. בכיף. אומנות לא מצנזרים, לפחות לדעתי. אבי, נשאר לנו עוד זמן. נשאר לנו עוד רבע שעה לסוף השידור. ואנחנו יכולים אפילו עוד לשים עוד מוזיקה. אנחנו שמנו פה יותר שירים של אבי, משהו ציפה אפילו. אז מה נשמע הלאה? אני חייב להגיד לך קודם כל, אדם, תודה רבה. האמת, בגלל שאתה, מה שנקרא, זורם ולוקח אותי איתך, כמו נחל, אז אני זורם אותך ומאפשר את האופציה, כי לא תכננתי יותר מחמישה שירים להשמיע כאן, כי האלבום עוד לא יצא, ואני ממש נותן לכם פה כמעט את כל האלבום בחשיפה מלאה. אז אני אלך איתך ויזרום איתך עוד קצת, אנחנו נלך על הסינגל הבא שעומד לצאת אוטוטו לרדיו, ואתה מקבל פור לפני כולם, קוראים לו הסרט מתחיל, המילים של אקרם עבד, הלחן שלי, והשיר בעצם אומר, הדמיה של מערכת היחסים בין הבחור לבחורה לשחקן ובמאית, וככה אני, הייתה לי קצת הרגשה בחלק מהמערכות היחסים, וקראנו לשם השיר, הסרט מתחיל, שזה רק מתחיל, ואנחנו נשמע את זה. אוקיי, מתי הוא צפוי לצאת לרדיו?
שבועיים שלוש, אתה אומר. אתם קיבלתם בונוס. יפה מאוד. טוב, אז בוא נשמע. תורי נגמר, אני לא יכול להכיב לעצמי. תורי נגמר, אני לא אשאר עם מעבר. ואם על המשך הדרך שבה איבדתי את עצמי, תמצאי לך מישהו אחר שימשיך איתך בתורי נגמר, הסרט מתחיל, תורי נגמר. תגידי שניצחת אותי, תחייכי ובתוכך כאב, ותקבלי את זה שאני עוזב. תקבלי שאני גומר הכל, אני לא אמשיך בסרט שאת כתבת אותו. אני לא אמשיך בסרט שאת משחקת בו, תמצאי לך שחקן אחר. תורי נגמר, אני מצטער שהחלטתי לפרוש. תורי נגמר, לא רוצה כאב, נגמרו לי החיים איתך. ואם על המשך הדרך שבה איבדתי את עצמי, פתאום הכל אבוד, הסרט ממשיך. תורי נגמר, הסרט ממשיך. תורי נגמר, הסרט ממשיך. אז תגידי שניצחת אותי, תחייכי ובתוכך כאב, ותקבלי את זה שאני עוזב. תקבלי שאני גומר הכל, אני לא אמשיך בסרט שאת כתבת אותו. אז תגידי שניצחת אותי, וחייכי ובתוכך כאב, ותקבלי את זה שאני עוזב. תקבלי שאני גומר הכל, אני לא אמשיך בסרט שאת כתבת אותו. אני לא אמשיך בסרט שאת משחקת בו, תמצאי לה שחקן אחר. שחקן אחר, יפה אבי, יפה מאוד. אבי, אנחנו, קודם כל, אנחנו, יהיה לנו פה שיר אחרון, ונסיים את השידור, ולפני שנסיים את השידור, הייתי רוצה, אתה בן אדם עם ניסיון חיים ונמצא בתחום הזה הרבה שנים, והייתי רוצה לשמוע ממך מה, זאת אומרת, לאנשים שנמצאים באותה דרך, מה היית ממליץ, באיזה דרך ללכת, באיזה דרכים לא ללכת, באיזה גישה להיות, איך, מה שמר אותך שם בכל השנים האלה? אני קודם כל רוצה להגיד לכל יוצר, לכל זמר, להיות מישהו, לא לתת לאף אחד לשנות אותו. לא ללכת אחרי המיינסטרים, להיות מישהו במה שהוא מאמין, מה שהוא רוצה להגיד שהוא יאמר, לא לחפש פילטרים שאחרים רוצים כדי שהוא יצליח. יכול להיות שהצלחה זה משהו רגעי גם, אבל להיות מי שאתה זה משהו תמידי, אתה תמיד שלם מאחורי הדבר הזה, אתה יודע מה אמרת ואתה גם עומד מאחורי מה שאמרת. ולגבי כל אלו שקיבלו לאווים מכל מיני מקומות או נכנסים קצת לפאניקה, אל תיתנו לחלום להישבר, תחלמו, ואם יש לכם את האופציה לבצע אותו, תבצעו, אל תפחדו, לא לפחד, פשוט תעשו את זה. אני אומר להם, פשוט תעשו, אין מה לפחד. כל אחד ילך עם האמת שלו, יאהבו, יאהבו, לא יאהבו,
הלכת עם האמת שלך, עשית מוזיקה, עשית משהו לנשמה שלך. מה יכול להיות רע? אמן, אמן. אתה פשוט צודק ב-100% וכל מילה מיותרת, באמת. אוקיי, עם איזה שיר אנחנו נסיים? אנחנו נסיים בשיר שכתבו אותו עליי, ובמטרה לפרגן לי על העבודה בתחילת האלבום, להיות גדול כמו שאתה, התלמידה שלי שלי שלנו סוויסה כתבה את המילים, כשהיא אומרת, תאמין בחלומות, תתרגש מפרפרים, תצייר אליך את העולם בכל מיני צבעים, ותאמין בעצמך, ותהיה גדול כמו שאתה. אז מכאן, א' כל אני רוצה להודות לרדיו קול הכינרת, לאדם לוי, תודה רבה על השידור, נהניתי מאוד, ואני מאחל לכל אחד או כל אחת להיות גדול או גדולה כמו שהם. תודה. איזה מילים חמות. אתם על רדיו קול הכינרת, 106 FM, פה בצפון. אבי טוויטו התארך אצלנו באולפן. אבי, תודה רבה, המון המון בהצלחה בהמשך הדרך, ריגשת אותנו, נהננו לשמוע אותך, ואני בטוח שאנחנו נשמע ממך, ואולי אפילו בתחנה הזאת שוב, תודה רבה לך. ואנחנו נסיים את השידור עם השיר המדהים של אבי. להיות גדול כמו שאתה. כמו שאתה. לא כמו שאתה. המשך יום נפלא, מאזינים יקרים, אני הייתי אדם לוי, במסגרת תוכניתנו 106 מערך. ורק אתה שמשתנה להיות שלם עם מה שאתה עושה עם הבחירות שבחרת וגם אם לא תצליח לפחות תנסה עם כל הכוח שצברת נמאס להשתקות בהבל הבלים כואב לך בפנים אך לא רואים על הפנים ושוב מתוך הלב אתה שומע את כל מה שאתה כבר יודע הזמן הוא זמן ורק אתה שמשתנה רצונך אמיתי מתחזק ומתגלה ואתה יכול כן אתה יכול להיות הכל להיות גדול כמו שאתה חלומות, להתרגש מפרפרים, לצייר את העולם בכל מיני צבעים, לצאת לחופשי מתוך הגוף, לתת לנשמה לעוף לעוף, ושוב מתוך הלב אתה שומע את כל מה שאתה כבר יודע, זה לא יקרה ביום אחד, אך יום אחד זה יקרה. הזמן הוא זמן ורק אתה שמשתנה רצונך אמיתי מתחזק ומתגלה ואתה יכול כן אתה יכול הזמן הוא זמן ורק אתה שמשתנה רצונך אמיתי מתחזק ומתגלה ואתה יכול כן אתה יכול רצונך אמיתי מתחזק ומתגלה ואתה יכול כן אתה יכול הזמן הוא זמן ורק אתה שמשתנה
רצונך אמיתי מתחזק ומתגלה, ואתה יכול, כן אתה יכול.